אוקיי, אז כאן יש לנו בעצם בווידאו הזה הצצה לבית ברעננה, בית פרטי, שבעצם הכניסה היא מכאן. אפשר לראות פה מצד ימין יהיה מטבח, עם יציאה החוצה, חלון גדול ופתוח. גם פה החלון במטבח מאוד גדול, זה מטבח ענק. פה אפשר יהיה לראות גם פתח גדול של חלון, שבאמת נוכל להתחבר עם הטבע ועם החצר הגדולה שתהיה פה בחוץ. כאן בעצם תהיה טלוויזיה בהמשך, וניכנס למסדרון של אותה קומה. אנחנו בקומת כניסה. פה השירותי אורחים יהיו. כאן סוויטת הורים ענקית.